לדבר, חבר'ה, מה תפסיקו? מדברים בטלפון, מדברים עם האישה, מדברים עם הילדים, מדברים עם החברים, יוצאים, מדברים. מה אתה רוצה ממני? מה אתה יודע עליי? מי אתה חושב שאתה? למה מי אתה בכלל? מי אתה חושב שאתה? למה מי אתה בכלל? מדברים ולא שומעים כלום, חושבים יותר מדי, מדברים ולא מבינים מה רוצים. מה אתה במיוחד אוהב בי? מה אתה הכי שונא? מי אתה מייצג עכשיו? אתה נאשם? אתה שופט? האם גם אתה מתגעגע למה שהיה בינינו עוד? יכול להיות גם אחרת, עם הרבה ציפייה לבאות.